ארבע שנים נבחר הסרט חול אדום של תלמידי בית הספר אורט גבעתיים. ואחרי סיכומים וחישובים, הסרט שקיבל את מספר הקולות הגדול ביותר הוא סרט שזכה כבר במקום השני אומנם בקטגוריית סרטי הנוער, ועכשיו הוא כתב את המקום הראשון. חביב הקהל, לשנת תשס"ח, הסרט חול אדום, שהפיקו תלמידי מגמת הקולנוע של בית הספר